היי, אני מייפל. אני נמצאת ברמות, אחד המקומות היפים פה. תסתכלו. רציתי להזמין אתכם לסדנה שתתקיים פה בעוד שבועיים, חיבור לתזונה טבעית, ולהזכיר לכם להירשם, כי זה ממש אוטוטו. אני ורז הבנו שהסדנה הזו יכולה לתמוך בכל מיני אנשים, בעלי בחירות תזונתיות מגוונות. אנחנו לא נתמקד בכזה איך משיגים ב-12 או חלבון בתזונה הזו ואיך אוכלים מספיק ככה או ככה, אנחנו יותר נתמקד באמת בעניין הזה של השינוי ואיך תומכים בצרכים שלנו להתמלא בחיים ואיך מתבוננים בחשקים שלנו ואיך לזהות אותם ולמה הם קשורים. ואם אתם ממש מרגישים שבא לכם לבוא, אבל אתם פשוט לא יכולים להרשות לעצמכם מבחינה כלכלית, אז באמת דברו איתנו ונסתדר על זה, כי בא לנו שזה פשוט יגיע לכמה שיותר אנשים. אז נתראה שם. כלומר כאן. ביי!